נדבר על ענייני כלכלה עכשיו עם פרופסור עומר מואב, פרופסור לכלכלה אוניברסיטת רייכמן, אוניברסיטת וורוויק. שלום לך פרופסור מואב. שלום וברכה. לכאורה נתוני אינפלציה טובים, אבל למה אנשים פה מרגישים שהמחירים בשמיים ורק עולים? יש לך הסבר? תראה, צריך להבין את הקשר הכמעט לא קיים בין אינפלציה ויוקר המחירים. כי כשאנחנו שואלים למה יקר, באיזה מובן יקר לנו, במובן שמחירי המוצרים עולים מהר יותר מהשכר שלנו, מההכנסה שלנו. ואינפלציה היא בסך הכל התנפחות של כל המחירים, כולל ההכנסה בממוצע, ולכן אין לה השפעה, היא אגב גם לא משפיעה על המחיר בישראל של מוצרים יחסית לארצות אחרות, ברגע שלוקחים בחשבון את שער החליפין. ולכן אמנם לא פלא שהממשלה רוצה להתמקד באינפלציה הנמוכה, כי אין במה להתמקד מחוץ לזה כמעט, אבל למעשה אינפלציה נמוכה היא מאוד חשובה, אבל היא לא אינדיקציה לירידה ביוקר המחירים. אבל פרופסור, הראת לי עכשיו את כל המבוא לכלכלה. אינפלציה זה מדד המחירים, לא? נכון, זה נכון. אז מה? זה בסך הכל מודד, אתה יכול לחשוב על זה כמדד לערך המטבע, אם תרצה, אבל בוא נסכים שאם כל המחירים עלו ב2%, והשכר שלנו עלה ב2%, זה בערך כמו שהמחירים עלו ב10%, והשכר שלנו עלה ב10%. זה לא... השכר בישראל עולה, או אתה מסתכל על התחזקות השקל? אז לכן כדאי מאוד להסתכל על המדד היותר חשוב של כוח הקנייה של הישראלי, וזה באמת התוצר לנפש מתוקן לכוח הקנייה. זה המדד החשוב, ופה התמונה באמת פחות מלהיבה, אפשר להגיד. אנחנו כבר 3 שנים שאנחנו נמצאים בפיגור בהשוואה לתוואי שהיינו עליו. השנה האחרונה היה תיקון יפה, אבל עדיין לא חזרנו לאן שהיינו צריכים להיות אלמלא המלחמה, ההפיכה המשטרית, כן, הדברים האלו פגעו פה בצמיחה הכלכלית וברווחה. לזה כדאי להוסיף עוד נקודה חשובה, שאנחנו הולכים למכולת עם ההכנסה הפנויה שלנו, ההכנסה אחרי מיסים, וכאשר מעלים מיסים, למשל העלייה של המע"מ ב1%, אי התאמת מדרגות המס וכדומה, אז הנטו שנשאר לנו באמת במונחים ריאליים נמוך יותר. החשיבות של ההייטק לכלכלה הישראלית אי אפשר להפריז בה כמובן. יש עכשיו חשש שההתקדמות הטכנולוגית המואצת סביב AI תפגע, כבר פוגעת בסקטור התוכנה, בשלב ראשון לפחות. עד כמה ההייטק הישראלי נכנס לתקופה פגיעה שצריכה להדאיג אותנו? תראה, קשה לי לנבא כאן, כי מצד אחד ה-AI זה איום, מצד שני זו הזדמנות. והשאלה עד כמה ממשלת ישראל ערוכה לתמוך בהזדמנות הזאת, לעומת עד כמה ממשלת ישראל מתעקשת לבצע כאן פעולות שמבריחות מכאן את מיטב המוחות. אז בהחלט קשה לי לחזות מה יקרה, כי זה מאוד תלוי בהתנהלות של הממשלה, בהמשך קידום ההפיכה המשטרית, שבהחלט אנחנו רואים את הנתונים, הם ברורים לחלוטין. אנחנו סובלים עכשיו מהגירה, מהעזיבה של ישראל, של אנשים מאוד מוכשרים ובהיקפים מאוד גדולים. נסיים בנדל"ן שהוא דווקא מטפס לאחרונה, למרות שאמרו לנו שיש עודף היצע, אז אנשים מבולבלים שוב גם בעניין הזה. כן, אז לכאורה יש פה אולי נקודה חיובית שכבר כתקופה די ארוכה שמחירי הנדל"ן לא עולים או שעולים מעט. יש פה בעיה עם הנתונים, צריך להגיד, כולם מבינים את זה שהקבלנים לא רוצים להוריד מחירים ולכן עושים מבצעים.
אבל אני מוכן לתת לממשלה את הקרדיט שבתחום הזה של עצירת העלייה החדה במחירי הדיור יש להם הצלחה, אבל באיזה מובן זו הצלחה? זה לא הצלחה שנובעת מזה שהגדילו את הבנייה ואת התחלות הבנייה וסיומי הבנייה. פה אנחנו לא רואים הצלחה, ההצלחה היא פגיעה בצד הביקוש, וזה בדיוק מתקשר במה שדיברנו עליו הרגע, שזה ירידה בביקוש, בגלל שהרבה אנשים עוזבים את הארץ, אז זה משפיע על שוק הנדל"ן, וכמובן גם המידה רבה שיש אצל חלק מהציבור לפחות, של פסימיות לגבי העתיד. ברגע שיש פסימיות לגבי העתיד, הנכונות לשלם מחיר גבוה לדירה, הנכונות הזאת יורדת, ואגב רואים את זה יפה בפער בין מחירי הדירות למחירי השכירות. פרופסור עומר מואב, אני מודה לך בשלב זה, תודה. תודה רבה.